אין מה לפחד מזה. זה הכי בעולם לא כן הקוגיה. זה רק סטיגמה, טיפול בחשמל מציל חיים. אני הייתי חי מת, והטיפול הזה פשוט החזיר אותי לחיים. Just a flock of birds. שלום דוקטור. בוקר טוב. מה נשמע? בסדר, הכל על הכיפק. אני מחברת אותך למוניטור. אתה מכיר את זה כבר? כן. לחץ דם. הטיפול מספר 20 ומשהו שלי. טיפול 25 אני מניח, משהו כזה. אני עשוי עם ילדים, עובד, ומגיע פה פעם בשבועיים לשלוותה, לטיפול בניזי חשמל. לפני שנה ממש נפלתי חזק לדיכאון. התרופות הספיקו להשפיע, לא דיברתי עם אנשים, לא עם הילדים, לא עם האישה, לא אוכל, לא מפזר בבוקר את הילדים. חלול ונבול, גמור, כאילו הזדקקתי על עצמי. מישהי אמרה לי, לבדוק את הנושא של טיפול בחשמל, אולי זה יעזור לך. וזה באמת מה שקרה. אחרי בערך, הייתי אומר, 5-6 טיפולים, התחלתי להרגיש שיפור במצב רוח לכל המשתמע. תפקוד, אוכל, ילדים, משפחה, עבודה. אני למעשה הוא זה שגורם לכך שהחולה הזה לא ירגיש כלום ושהפעולה תעבור בשקט ושהוא יתעורר, לא ידע מה קרה לו, לא ידע שום דבר. אני ממריא כמה שניות ואני לא פה. אתה עוד איתנו? בקושי. אני שם לו מגן שיניים. טוב, עכשיו אנחנו מוכנים כבר לחלק הטיפולי. זה בעצם חלק של רכה. תשים לב על אלקטרון, תשים לב על ג'ל. אנחנו עושים את ג'ל כאן בעצם, כן? שלא יהיו קביעות בזמן הטיפול. אלקטרוד האחד כאן. טיפה יותר ימינה. תגיד לי מתי. סך, סך, סך. הוא מתחיל לצאת. אני עושה? תלחץ. זה חלק של הטיפול. שיש קיבוץ מלא בעצם של שרירים, זה פרקוס. זה פרקוס, הוא עדין. עכשיו הוא לאט לאט, הנה, הפסיק. עכשיו פרה, זה נהיה אפס. גם המוח שלו הפסיק לעשות לו את זה. זה כל הטיפול. עכשיו אני נותן לו להתעורר. שנתי שנת ישרים מהרגע שהוא הזריק לי עד מתי שאני מתעורר ואין לי מושג מה עשו לי והכל בסדר וחוזר 15 דקות של טשטוש אולי איזה כאב ראש קטן לעתים יש פגיעה בזיכרון לטווח קצר שותים, אוכלים אני כבר ב-10 בעבודה, חוזרים למציאות זה יכול לקרות לכל אחד ליפול לדיכאון, מאיזה משבר שקורה לו בחיים אז למה צריך להתבייש בטיפול שמציל מדיכאון? למה צריך להסתיר את זה? היית רוצה להופיע גלוי? בטח שהייתי רוצה, למה יש לפחד? כאילו, למה לא להגיד ולהפיץ את הבשורה? אבל החברה ומעסיקים עלולים לקבל טיפולים בחשמל כמשהו לא תקין, הבן אדם משוגע, הבן אדם לא שפוי, אבל אם חס וחלילה, בוא נגיד, מישהו חולה בסרטן וצריך לצאת מהעבודה פעם בשבוע לטיפולים בהקרנות, אז זה לגיטימי. יש חולי דיכאון שאני בטוח שהם מפחדים מהטיפול הזה, אז לכן הם לא עושים אותו. אני אומר להם, אל תפחדו, בואו. תטפלו בעצמכם, כמו שהייתם מטפלים בעצמכם בכל משהו אחר.